היצירה של חייך, היצירה שאתה יכול ליצור בעוד רגע, ברגע שאתה מחליט שאין דבר העומד בפני הרצון, לא מחליט, נבין את זה. רוב האנשים נופלים בזמן שהם לא כל כך מאבדים את כוח הרצון. בכל משימה ששמת לעצמך או שמת לעצמך, העיכוב נובע מתעלולי היצר, שהוא לא רוצה שתייצר. הוא רוצה שאתה תישאר תקוע אי שם בצינור הזה. להכניס לך את הצינור, מה שנקרא. אבל אנחנו צריכים להבין שאם אין דבר, ולא אני אמרתי, אמרו אבותינו הקדושים, אין דבר עומד בפני הרצון. והקדוש ברוך הוא קבע חוק בריאה. אדם רוצה משהו, הוא ישיג אותו. אתה רוצה עכשיו צמן מטרה. איזה מטרה שאתה רוצה? להיות ראש ממשלה? אתה תשיג את זה אם אתה באמת תרצה להיות ראש ממשלה. אם את באמת תרצי את מה שאת רוצה. זה ככה נמצא בכל לשמור על זוגיות, לייצר זוגיות. זאת אומרת, אם החלום שלך זה זוגיות, אז את צריכה לחלום אותו. לייצר אותו במחשבה, ואז לרצות אותו, לרצות, ואז הכל הופך לרצון, אז אתה פותח את הצינור, משמיים מזרימים לך שפע דרך הצינור, ואז זה נוצר. זאת אומרת, זה אלה שאין להם זיווג, לאלה שרוצים בית ואין להם, אלה שרוצים הכל, הקדוש ברוך הוא עשה בעולמו שיהיה מצוי, רק צריך לדעת איך לרצות. אתה צריך, אם אתה יודע להיות רצוי בפני המקום, והרצונות שלך הם רצונות, שזה אמרנו אותיות צינורות, והן גם נוצרות, ובסוף הן גם נוצרות. זאת אומרת, אז הרצון שלך, אומרים שרצונו של אדם הוא גם כבודו. זאת אומרת, המהות שלך או שלך, מתחילה ברצון שלך, במימוש הרצון שלך, בזה שאנשים מקשיבים לרצון שלך, ובזה שאתה או את מתחילים לשנות עולמות. קודם כל, אני אענה לכם על עדנה קרנבל. עדנה קרנבל הם ידידים טובים שלי. הוא חי בארצות הברית. הוא איש קדוש מבחינתי, צדיק שעושה עבודת צדק. הוא נכנס, למשל במקרה האישי שלי, אתה נדבר על שבי, מה שהוא כתב. השבק, המוסד, משרד המשפטים, וזה לא סוד, התערבו לסגור לו את האתר. אני מוכן עכשיו פה להישבע שכל האתר של כל מה שהוא מביא שם זה אמת. הכל אמת. והם סגרו לו כי הם לא יכולים לשמוע את האמת. למה עכשיו מה שרן כתב פה? למה מצנזרים את חיים עיקר? כי אנחנו אנשי אמת. הם לא מסוגלים כשכל השקר תופח כמו עוגת שמרים, כל רגע מתנפח. זאת אומרת שהשקר משרת אותם. כשבא מישהו כמוני ומביא את האמת, או כמו יוני מעדנה קרנבל, אנשי האמת מחפשים אותם, רוצים להוריד אותם.